4 days before the memorial, Dan arrives at Rabin Square to prepare the site. The paint on the 10-year-old letters has faded, perhaps the memory as well. And together with a sort of memory, perhaps the symbol. בבית זה שנים, בסדר. לכו תשלמו את המובטלים קצת, לכו תראו מה קורה בלשכת עבודה. אין להם עבודות, אומרים יש לך. אני איתך, אני איתך, אני איתך. אה, בבית שלם פה. אני איתך. זמרת, ששרה ברפרטואר שלה גם שיר לשלום. כלומר, כל אימת שרואים אותי מאז אותו ערב. זוכרים? באסוציאציה מיד את הרצח. Let the morning shine. בשנים הראשונות אנשים פשוט לא הזמינו אותי להופעות. זאת מירי אלוני שמזכירה את ליל החורבן שהיה כאן לפני 10 שנים. העדיפו לא להזמין. אני מבינה את זה. אני מבינה את זה. No one now can bring us back from the silent haze. Hear nothing. The story of her street busking was already told long ago. And although she asks not to be reminded of it, the glances she gets reminds her over and over again anyway. יתרי מסכן הזאתי, פעמיים בשבוע יושבת על יקשות הקרמל, שרה ולא מגישים אליה לשאול אותה איך היא הייתה אישה הזאת ואיך היא הייתה עכשיו. השיר הזה כנראה העלה אותה יותר מדי גבוה והיא כנראה היה גדול עליה. יכול להיות כוכב סטאר ופתאום לרדת ככה. צריך להחזיר אותה, תעשו משהו שנחזיר אותה. בסדר? אין יום שאנשים לא עוצרים אותי ומדברים איתי ועל מה עבר עליי ומה עבר עליהם בעיקר. כל אחד משחזר איתי, יש לי לפחות 10 כאלה ביום. מאז, שווי כל השנים האלה. אם היית צריכה לבחור היום 10 שנים אחרי אם להיות נוכחת ברגע הזה או לא? אין כאן בכלל שאלה אם הייתי בוחרת או לא הייתי בוחרת. השיר הזה משום מה בחר בי. After she sings that one song before she packs away the guitar and goes home, she asks the British videographer what his astrological sign is. אנשים שהולכים עד הסוף עם מה שהם מאמינים בו. Don't you think so? Come up today.